בסדר. בסך הכל אני גם תלמיד טוב, ולמרות שאני לא משקיע בבית ספר, אני מביא לי ציונים די טובים. מה שטוב זה שיש לי הארכת זמן במבחנים. אני מתחיל לעשות את המבחן עם הכיתה שלי, כשהם מסיימים אני עובר לכיתה אחרת, שהתחילה יותר מאוחר. כשהם מסיימים אני עובר לכיתה אחרת. פעם אחת המבחנת אמרה לי, אלא לא להסתכל לצדדים. אמרתי לך. מי יש לי להעתיק? כל בית הספר נשארנו אני, את ויעקב השומר. אבא מסיע אותי לבית הספר, שזה אחלה. הבעיה שאבא קצת נהג שודים. אני נוסע איתו ברכב, הוא נוסע כל כך מהר. הוא מכניס כתובת לווייז, והווייז במקום לחשב מסלול מחדש, אומר תפילת הדרך. שואלים אותי, איך שהזיכרון שלי כל כך טוב? אני אומר, ככה זה כשאתה נוסע לבבא. כל החיים עוברים לך מול העיניים. אבא גם חולה ספורט. הוא קם כל בוקר ורץ. יש לו גם שעון מיוחד שהוא משתמש בו בליצות. שלא בבית הספר. ואם הוא לא עושה את זה, הוא אומר לו שאלתי אותו, למה הוא לא משתמש בבית? הוא עונה לי, בבית אני לא צריך שעון. אם אני לא, זה מספיק. תשמוך על אימא שכבר תגיד לי מול. לאמא גם יש את הסריטות שלה. היא מוכנה מזמן לכל מקום, לעבודה, לאירועים, לבילויים. אבל מה? אז היא נזכרת שהיא שכחה מפתחות, אמרה להכין אוכל, שכחה את הטלפון הנייד, ואז היא מתעכבת ודופקת איחור של שעה. פעם יצאה מהבית היא אמרה, בוא נראה שלא שכחתי כלום. מפתחות? הבאתי. יש. פלאפון נותן? יש. שתי דקות אחרי יצאתי אליה החוצה. אמרתי לה, אמא, שכחת יום שבת היום. היא עושה כיסה, אחרי יומיים אנחנו מוציאים את הבגדים, נפרחים, לא נקיים. אנחנו 3 מכונות כיסה, עד שהבנו שאמא מכניסה את הבגדים, אבל שוכחת להפעיל את המכונה. תבינו, נוצר לנו מחסור בבגדים. מיקה לוקח בגדים ממני, אני לוקח בגדים מאבא. ואבא מתקשר לעבודה ואתה יודע שהוא חולה. יפה אצל אמא, שהיא יצירתית ברמות מטורפות. היא יכולה לקחת כל חומר ולהפוך אותה ליצירה של משהו. היא יכולה לקחת כיסא ישן ולהפוך אותה למיל... לא. היא יכולה לקחת כרית ישנה ולהפוך אותה למילים ישנות. כיסא ישן. ולהפוך אותה לכיסא נוח ואטרקטיבי. פעם אחת היא קצת הגזימה. הלכנו איתה ברחוב והיא אמרה... הלכנו איתה ברחוב היא הסתכלה על אחת החצרות ואמרה, וואו, איזה קרשים מדהימים, אני יכולה לעשות מהם איתה. אמרתי,
אמא, זה מנה של כלב. כאילו הכלב נתן לנו בת שלט. גם הוצאה לפועל ניסו ולא הוציאו אותי מפה. אמא גם מספיק בכדרות. אבל עשתה סדנאות של יצירה. היא גם לא מזמן עשתה סדנה לשיפוץ מגירות. באמת. היא קנתה חומרי גלם בסדנה, ניירות, דבק, טפטים, מספריים. בשביל לאחסן את החומרים האלו לסדנת שיפוץ מגירות, היא קנתה 4 מגירות אחסון חדשות מאיקאה. אחותי מיקה בת 7, ותמיד כשאני מסתכלת בטלוויזיה, היא חייבת לבוא להפריע. אבל זה קורה רק בתוכניות הטרור. ארץ נהדרת, יש משפחה, אבל אני יכול לשבת שעות מול לילה כלכלי, אין מצב שהיא תבוא. סבתא זהבה וסבא אברהם, סבא וסבתא יקרים ואהובים. אנחנו גרים ממש מעליהם. סבתא זהבה. סבתא זהבה, תמיד כשהיא רואה אותי עובר ליד הדלת שלהם, תזכירת שיש משהו שאני אצלה. ואז מתחיל מסע השליחויות. סבתא מביאה לי להחזיר את זקרה וגם אמא. מוציאה מהארון את כל הכלים של סבתא שאצלנו, סבתא מעבירה פירות ואמא מחזירה מגבת. סבתא מביאה דואר וכך זה ממשיך. אז אני מקפיד ללכת על קצות האצבעות בכל פעם שאני עובר שם. סבא אברהם יש לו מוח חסקי. הוא רואה איפה יש מבצעים וקונה מאותה חנות רק את המבצעים שיש לה. לפני החג הוא נסע לשופרסל וקנה שם את המבצעים שלהם. משם לחצי חינם וקנה שם את המבצעים שלהם. משם לאור שירת את המבצעים שלהם. בסוף הקניות הוא אמר, חסכתי 75 שקל. אמרתי לו, כן, רק כשהוצאת על הדלק 85, יצאת בהפסד. סבתא דבורה וסבא משה גם כן כמו לבקר. סבתא דבורה אוהבת לבשל ולאפות. יש לה בבית 3 מקררים. 3 מקררים. שאלתי סבתא למה יש לה 3 מקררים, ואמרה, אם מקרר אחד יפסיק לעבוד, אמרתי, אז יש לך עוד אחד. ואם עוד מקרר יפסיק באותו הזמן, אמרתי, אז יש לך עוד אחד. היא אמרה, ואם עוד מקרר יפסיק לעבוד באותו הזמן, אז אמרתי, אז סבתא, כנראה שיש לך הפסקת חשמל, עוד מקרר זה לא יעזור. סבא עבד שנים במכנסה של הקיבוץ. אז תמיד כשהיינו נתקעים עם הרבה כביסה, סבא היה עוזר לנו ועושה לנו גם את הכביסה שלנו. תבינו, היו לו כאלה כמויות של כביסה, הוא היה מעביר אותם הביתה בנגלות, הולך הביתה אמצע כביסה, מרוקן וחוזר למכביסה. הולך הביתה אמצע כביסה, מרוקן וחוזר למכביסה. אנשים בקיבוץ ראו אותו כל כך מזיע. הם אמרו, לא פלא שיש לו כל כך הרבה כביסה. אבל לסיום, נכבדים, רציתי הפעם ברצינות לומר עוד כמה מילים. השינוי בחיי והמעבר מהיותי ילד לבוגר, בסך הכל אומר, תהיה אתה וקצת יותר. אם זה לגלות יותר הבנה לזולת, להתחשב וללכת יותר לקראת בני הבית וההורים. מצד שני, לקחת את האחריות על מעשיך ולעמוד על דעותיך, אך גם לדעת לפרגן לאחרים. אמר לאבא, תודה שהבאת אותי בזמן לבית ספר, וקצת חבל שהורדת בדרך 3 תמרורים. אך יותר מכל, זה להעריך את הקרובים אליך. לשמוח איתם ולצחוק. אני מודה על הזכות של אנשים כמוכם יכולתי לזאת לחלוק. תודה רבה. אני אתחיל לבכות.
אומרים שצריך כפר שלם כדי לגדל ילד אחד. אז יש לנו ילד מדהים שכפר שלם עזר לגדל אותו. מאז שרועי היה תינוק, הדודים והדודות שבאו לבקר, וסבא וסבתא ששמרו עליו לכמה דקות או לכמה שעות. אם בחופשים שצריך עזרה כדי שנוכל ללכת לעבודה בראש שקט. וההסעות האינסופיות מפה לשם ומשם לפה, זו העזרה עם הכניסות שלפעמים היו נעלמות. זו המילה הטובה, האוזן הקשובה ועצות נהדרות שלפעמים גם לא תמיד רוצים לקבל. ההתארגנות היומיומית הזאת הייתה עשויה להיות בלתי אפשרית עם כל אחד מכם שתרם באיזשהו יום, שעה או דקה, באיזושהי דרך, ועשה את הדרך שלנו לאפשרית. במיוחד אנחנו רוצים להודות ממעמקי נשמתנו לסבתא זהבה ולסבא אברהם, לסבתא זוהר ולסבא מוישה. עשיתם כה רבות למענו במשך 13 שנים, והייתם לנו גב חזק וחיבקתם אותנו בחום, נתתם עזרה בתקופה של חולשה. אז עכשיו אנחנו אומרים תודה ומברכים אתכם לבריאות איתנה, נחת ושמחה גדולה תמיד. אוהבים לכם, רועי, איתנה. Let's